ההשכלה הנשבת ממקור רוח הקודש היא תמיד מתאימה עם אותה הפריה מפליאה שבטבעיות הניתוח ההלכותי שהוא הוא התוכן הממלא את ליבן של ישראל. הגבורה איתנה המושלת על החיים ומדווה להם את אורחם וצבעונם. לא, למדנו בנבר. כן, אבל שבוע שבוע. אולי לא הייתה פה שבוע שבוע. סיימנו. הגבורה איתנה, המושלת על החיים, ומדווה להם את אורחם וצבעונם. יחד עם אותה הטבעיות שבתוך ההשכלה הרזית העליונה הזאת, הנובעת מבקור החופש הישראלי. מההתגלות המוחלטה של נשמת ישראל נובע גם כן המעיין החי המפחה של הגות גבות אין קץ ואהבה בלתי גבולית לישראל. זאת היא הסקירה חודרת. היא יודעת לחשוף מצפוני החיים ויודעת להעריך את הערך של יקר הישראלי מצד חטיבותו הפנימית. באותם הפלגים ששיפת החיים המעשיים והעינויים הללו זורמות ביחד במרוץ עזית ואדיר, שם רז החיים לישראל גנוז. שם סוד האמונה והביטחה העליונה מונח. ומשם ישראל עושה חי לנצח את כל אויביו ולקום לחיים חדשים בצמיחת קרן ישועה. הגבורה הלאומית, נקדוקי מצוות בהשתלהבות של אהבה מקורית, הערצתה של האומה וכבודה, חיוב ניצחונה וביטחון רוממותה, להיות עליון על כל גויי הארץ, במובן של עליונות אמיתית, מוסרית, רוחנית, אידיאלית, הדורה ובריאה, רבויה סובה של שלום, של ברכת החיים ושאיפת היצירה והבניין. כל אלה קטל יזלו בהחשפת המבוע של המחשבה הישראלית המורשתית, מסורתה של חוכמת ישראל המותמת למסורתה האמונית הגלויה ביסודי האמונה ותורת המעשה. כל הכישרונות העולמיים שנספגו בישראל לכל התעוררות של חיים מסיבת כל צרה ומדריכיפת כל קו אורה, הכל יתקשר ביחד להוליד כוחות חדשים ומחוזקים העלולים לחדש את זיוון בכל עת, בכל תקופה ובכל מהלך חיים שיתפרס בעולם, והכתבת כל אלה הנטיות המסתעפות תמיד בו תבוא על ידי אותם לימודי השם, העומדים בבית השם, האמונים על רוח האומה וכל צבעונה, חכמי חידות ורבי תושייה, יודעים להתרומם בהכללה רבה על כל ההסתעפות הרוחנית והמעשית האדירה שתביא עמה ישועת עולמים. חבוד.
שיש? כן. כן, יש הצעות? טוב, הנה עוד. כן, בגדול, נכון. טוב, אז בוא נראה שוב. חלקו את הדפים, כן, נעים וזה עוד מעט. תודה. ההשכלה נשבת עם כוח רוח הקודש. כי כידוע, ההשכלה הישראלית האותנטית היא לא פי מאמץ שכלי אנושי, אלא היא נביאה מעומק נשמתנו, שזה רוח הקודש. ההשכלה שלנו היא נשבת ממקור רוח הקודש. כל תורה היא מתוך ברוך אתה השם נותן התורה. היא לא חקירה מלמטה למעלה, אלא זה פתיחות מצידנו כדי לקלוט את דבר השם הבא אלינו לתורה. ההשכלה הנשבת ממקור רוח הקודש. השכלה זה התורה? לימוד, נצחל. לימוד. תורה? כן, לימוד של תורה. זאת אומרת, יש לימוד של מתמטיקה, יש לימוד שנשאב במקור רוח הקודש. זה תורה. תורה זה תורה מן השמיים. ההשכלה הנשאבת ממקור רוח הקודש היא תמיד מתאימה עם אותה ההפריה המפליאה שבטבעיות הניתוח ההלכותי. שהוא התוכן הממלא את ליבן של ישראל. כלומר, זאת הנקודה המרכזית המאפיינת את עם ישראל, ההלכה. כלומר, יש הרבה אנשים, אפילו עמים, עם אידאלים, שאיפות, פילסות, תנועות פילוסופיות. אבל לא יודעים לתרגם את זה בשפת המעשה. אפשר לתרוא להתלהב מרעיון מקסים של שוויון, חברה צודקת, קומוניזם, סוציאליזם. הרבה רעיונות יפים נאמרו בספרי הפילוסופיה. אבל איך מתרגמים את זה? איך מיישמים את זה? הלכה למעשה. איך בעבודה ארוכת טווח חוסה על מאות שנים, אלפי שנים, מעתיקים ציבור שלם מרמה אחת לרמה אחרת לחלוטין, משנים אותו לחלוטין. זאת ההלכה עושה. מילים אחרות, הנבואה, בהמשך הנבואה של כל ספרי האמונה, ספרי הרזים,
היא מדווה את הדרך. לאן אנחנו צריכים להגיע? שעתיד לבוא, למשל, שגר זאב עם כבש, בין יותר מלחמות וכו'. זאת הקרן אור האדירה שהנבואה מהירה. זה מלהיב. כן, אבל איך עושים את זה? איך לוקחים אנשים שהם פראים, שהם שפלים, שמאוד מאוד אגרסיביים, והופכים אותם, ומדבר על כלל העולם, אנשים טובים, ישרים, מלא אהבה, שופים טוב. איך עושים את זה? מהי הדידקטיקה? איך מהפכים את האדם? תוכנית ארוכת טווח. תוך האור האדיר הזה של הנבואה, באה הלכה, מפרטת את האור לאלומות מיקרוסקופיות. האור האדיר הזה, ממה הוא בנוי? ממיליארדי אלומות מיקרוסקופיות. קטנות, זהירות מאוד. זאת ההלכה. ההלכה זה הביטוי של האידאל בצורה מיקרוסקופית בחיי אדם, והיא חודרת לכל ורידי החיים של האדם, בכל הנסיבות שלו, בכל הסיטואציות, בכל המצבים. אין דבר אחד, אין סיטואציה אחת שאין מה להלכה, מה לומר עליו ומה להדריך. זאת מתוך החזון האדיר של הנביאים, שממשיך בתורת הרזים, תורת האמונה, זה מתפרט הלכה למעשה. הלכה משום ללכת. איך מוליכים את הציבור הזה לקראת האידאל הזה? זאת הלכה. וזה ליבן של ישראל. רק בישראל יש הלכה. יש דתות שמדברו על רעיונות נפלאים. חסד, למשל, הנצחות, מדברת המון על חסד. אבל היא לא יודעת איך להפוך את נתיניה לאנשי חסד. בשום פנים אופן. 2000 שנה היא מקשקשת את הנצחות הזו. עדיין זה חיות טרף. אנשים פראים. לא הזיזה אותה מילימטר. לולי השפעתם של ישראל, היו דורכים במקום. יותר מזה, אומר רב קוק. הנצחות רק עשתה שהם הפכו להיות עוד יותר פראים. כי היא דרשה מהם רף מוסרי עליון מאוד שלא יכלו לעמוד בו. אז באים המלחמות, שזה מן הפסקה בגיהנום על האדמות הזה, של חיי החברה. ושם מתפרעים בצורה נוראה. אז הנצחות לא תרמה בקיוב זה לקידומו המוסרי של האדם. אין לה הלכה. היא לא יודעת איך לבנות את זה. תורת ישראל, שהיא באה ממקור כל החיים, הקדוש ברוך הוא המחדש בטובו בכל יום תמיד בעשי בראשית, ומקדם את העולם ואת הבריאה צעד אחד צעד לקראת המגמה האדירה הזו דרך התורה. התורה היא בונה את האדם, מקדמת אותו עוד טיפה, עוד טיפה ועוד טיפה. וזה שאנחנו נראים כפי שאנחנו נראים היום, זה דווקא השפעתה של ההלכה. אם היינו רק נועמים, נעומים, מלהיבים וכו', היינו דורכים במקום. למשל, תקופת הנביאים, תהיה אחר, אני יודע, 800 שנה, לא הצליחו הנביאים להעתיק את עם ישראל, לנתק את עם ישראל מגילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. למרות הנאומים, חוצבות, להבות אש על לב השמיים. עם ישראל דרך במקום. ראו חכמים, אמרו, כל הכבוד לכם, שהדוויתם את הדרך, עכשיו אנחנו תופסים קונטרול. שמנו את המצד, כאן והלך, חכמי ישראל מנהיגים את האומה. וחכמים הם העסוקים, מה הלכה? תורת משה. הלכה למעשה. אז הסוס יגיעים לתורה, עמידו תמיד עם הרבה, וגזרות, ותקנות, וכו'. המון המון ריבוי סעיפים של לימוד תורה, ופרטי פרטים, ופיריה וריביה בתורה, ועוד חידוש, ועוד זה, ועוד התייחסות, לעוד פן ספציפי, מדויק, מיקרוסקופי בחיי אדם. בכל אנחנו הולכים להעיר, בכל אנחנו הולכים לתת הדרכות מדויקות. וככה אנחנו נביא את עם ישראל. כמובן, יש סכנה הפוכה. לעסוק רק בהלכה, ולהיות מנותק מהחזון. אז מרוב עצים כבר לא רואים את היער.
שכחנו מהי המטרה הסופית. לכן צריך שילוב. זה השילוב שמדבר עליו. ההשכלה, הנשבת ממקור רוח הקודש, היא תמיד מתאימה, ולא יכול להיות מחלוקת, בתורת הרזים לתורת הנגלה. תורת הנגלה היא ביטוי בשפת הגוף של תורת הרזים. לא יכולה להיות מחלוקת. היא תמיד מתאימה עם אותה ההפריה, כי זה פורה מאוד תורת ההלכה. זה פיריה וריביה, עוד חידוש, עוד חידוש, מוליד עוד יסוד, עוד יסוד, שמחכיבים עוד יסוד אחר, ונולד עוד חידוש ועוד יסוד, וזה אין ספור. מיליארדי ספרים יש. מסתובבים בכל הספריות, זה לא נגמר, וזה נגמר עד עצם היום הזה. לא יודע, אולי כל דקה יוצא ספר חדש, חידושים על, על ש"ס פוסקים. כל הזמן, כל הזמן. זה לא מפסיק. פיריה וריביה בטוב. תמיד מתאימה עם אותה ההפריה המפליאה שבטבעיות הניתוח ההלכותי, שהוא התוכן הממלא את ליבן של ישראל. זה מה שמאפיין בעיקר את עם ישראל. זאת אומרת, הורדת האור הולך להסביר. מהו התוכן הממלא את ליבן של ישראל? נקודותיים, הוא מסביר. הגבורה האיתנה. זאת הגבורה תמיד. הגבורה זה המסוגלות להוריד האידאל לדברים מעשיים. פחותות. לנתב את האור, לכנס את האור האדיר לנקודות מאוד ספציפיות. זאת הגבורה. לדבר על רעיונות נפלאים, זה כל אחד יודע לעשות. במה מתחילה הגבורה? בבוקר. אתה קופץ מהמיטה, אתה נמרח מהמיטה. אתה לא יודע לקום מהמיטה, אתה לא בן אדם. כל מה שאתה מדבר זה קשקשת. אתה מסוגל לזרוק את השמיכה ולקפוץ על הרגליים, אתה גבר, אתה בן אדם, אתה גיבור. כאן החיים מתחילים. אתה נמרר עוד דקה ועוד דקה, הרסת לך את היום, הרסת לך את החודש, הרסת לך את החיים. אתה לא מסוגל לממש מה שאתה מאמין. אתה לא גיבור. זו גיבור, כובש את יצרו. כובש, מנתב, הסברנו. לא הכוונה, מנטרל, מבחינת קרן לייזר, שזה אור, שמנתבים לנקודה ספציפית. כל האידאלים האדירים שלי עכשיו מופיעים בהתנהגות הספציפית הזו. ואני עומד בגבורה ומיישם. קשה, לא קשה, זה לא קשור לנושא. התחייבתי לעמוד בשלוש, אני אעמוד בשלוש. גם אם ישנתי ב-2:59 דקות, בשלוש אני על הרגליים. מה שהתחייבתי לעשות, אני עושה. זאת הגבורה. וזאת ההלכה. אין עיגולים בהלכה. זה דין. זה הדין. חייבים, עושים. וככל שאדם הוא יותר הלכותי, הוא הופך להיות יותר גיבור. עמידה על, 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 על כללים מדויקים ויישום, ואימה. אין, לא מתחשק לי, אני לא מתחבר לזה, כל הקשקשת של ה... פוסט-מודרניזם, שחושבים שזה מודרניזם למעשה, זה תנועה שקיימת ב-500 שנה הדבר הזה, שהתחילה באירופה. מתחבר ולא מתחבר. כל מיני קשקושים שחודרים לצערנו היום לתוך בית המדרש. צריך לקיים את דבר השם כמו קוזק. קודם כל. כמו קוזק. המפקד אמר, אני עושה. אחר כך צריך להזיד בתוך הבנות עליונות וכל כך. קודם כל לעשות. כאן מתחיל החיים. כאן מתחילים החיים. המסוגלות לעמוד איתן וליישם בדיוק, בלי לזוז מילימטר ממה שאני מאמין. ההלכה מחנכת אותנו לזה, וההלכה הביאה אותנו עד הלום. לולא ההלכה היינו לפלפים. קשקשנים. מדברים. כמו נוצרים. פעמים שנה הם קשקשים. מדברים על חסד וחסד וחסד, ואם יתנו לך סתירה, תגיש את התהליכי השני, וכו וכו. תכלס, הם חיים ואלימים וכו וכו, ולא הצליחו להזיז אותם מילימטר. כי לא לימדו אותם הלכה. והלכה לומדים מגיל אפס. לא מחכים להגיע לגיל 18 לישיבה כדי להתחיל לפתוח משנה ברורה. בגיל אפס צריך לעמוד על קיום ההלכה. לפני שלומדים לימוד התורה וכו', קודם כל הלכה.
זה מייצב את האישיות. הגבורה, זאת הגבורה. הגבורה האיתנה, המושלת על החיים. לא מרחפת מעל החיים, מדברת על רעיונות נפלאים שמרחפים מעל פני החיים, שאינן חודרים על החיים. היא חודרת ומושלת על החיים. המושלת על החיים. ומדווה להם את אורחם וצביונם. אור החיים. ככה זה נקרא שוכן ארוך. אור החיים. הוא מדווה את אורח החיים. אורח זה צער, לעומת דרך. באורחות הכי הכי קטנות, אור השם מופיע. המושלת על החיים, הוא מדווה להם את אורחם וצביונם. כמובן, יחד עם אותה הטבעיות שבתוך ההשכלה הרזית העליונה הזאת. כי אחרת אתה הפך להיות קוזק, מנותק מהחזון. אחרת אתה יכול מתוך השקלה והטריה של לימוד ההלכה להגיע למסקנות הפוכות לחלוטין מרצון השם. כי אתה לא יודע מהו רצון השם הכללי, ארוך הדווח. לא למדת אותו. אז יש קושייה. אתה משתדל כמיטב יכולתך לתרץ את הקושייה. ואתה מציע איזה תירוץ שעל פניו, לפי כללי הלכה, הוא נראה סביר. אבל יש עוד תירוץ. אתה לא רואה מה הבדל, גם זה, זה קביל, וזה קביל בהבנה הרציונלית של הניתוח ההלכותי. לו היית יודע מה החזון הרחוק, היית מבין שההצעה הראשונית היא לא עומדת על הפרק בכלל. כי היא עומדת בניגוד מוחלט למטרה העליונה. לכן היית פוסל אותה לסף. לכן פוסק, הוא חייב להיות מואר מאור הרזים. הוא פוסק על פי הנגלה, ולא על פי נסתר. אחרת, בשעת נז. לא מרמבים נגלה ונסתר. אבל הוא מואר מאור הנסתר. הוא לומד גמרא כמו כל אדם רגיל. שקושיות, סירות, מיישב, זה, זה, זה. עכשיו יש שתי אופציות. באיזו מהן הנבחר? בזו שתואמת למטרת העל. ואז זה פוסק אמיתי. וזה פוסק שיבנה את עם ישראל ויכוון את עם ישראל למטרה האמיתית. וככה היו כל פוסקי ישראל במהלך כל הדורות, עד לפני לפחות, אני יודע, 200 שנה. באחרונה יש איזה תופעות קיקיוניות שאנחנו מצפים שתעבורנה מן העולם, של טכניקאים של ההלכה. אבל הם לא אנשי חזון. אז לפעמים פוסקים פסקים מוזרים. זה יחלוף, בעזרת השם. לכן הוא אומר, זה חייב להיות, יחד עם אותה הטבעיות שבתוך ההשכלה הרזית העליונה הזאת, הנובעת ממקור החופש הישראלי. אז המושגים האלו, אנחנו נבדוק את זה בדפים שחילקתי. זאת אומרת, שתורת הרזים נובעת ממקור החופש הישראלי. אחר כך נבין מה זה. קודם כל נלמד את בבקיאות את הפסקה הזאת. מההתגלות המוחלטה של נשמת ישראל. נובע גם כן המעיין החי והמפרה של הגות כבוד אין קץ ואהבה בלתי גבולית לישראל. זאת אומרת, כשלאדם מתגלה את נשמתו אליו באופן מוחלט, באופן אופטימלי, אוטומטית הוא מתמלא אהבה בלתי גבולית לישראל. זאת היא הסקירה החודרת. זאת הסתכלות עמקנית, היא יודעת לחשוף מצפוני החיים, היא יודעת להעריך את הערך של יקר הישראלי מצד חטיבותו הפנימית. ולא להיות מושפע מהמחזה החיצוני של האומה. אלא זאת סקירה חודרת, עמקנית, פנימית, כפי שהקדוש ברוך הוא רואה את כנסת ישראל. הוא אומר עליה, כולך יפה רעייתי ומומן בך. האדם הדבק מאוד בשם, אז הוא מסגל לעצמו הסתכלות אלוקית על העולם ועל עם ישראל.
כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה את ישראל, רואה את ישראל, גם הוא באותה צורה רואה את ישראל. והוא לא מושפע מהמומים החיצוניים. והוא רואה רק את הטוב. כי הוא יודע שהטוב זה עצם מהותה. הוא לא עיוור. אהבה שאנחנו אוהבים את אומתנו, אומר הרב, לא תסמא את עינינו מלבקר את כל מומיה. אבל גם אחרי הביקורת היותר חופשית, איננו מוצאים את עצמיותה נקייה מכל מום. שנאמר, כולך יפה רעייתי ומום אין בך. כלומר, אנחנו לא מסונברים, לא משוחדים בגלל אהבת ישראל. רואים את כל המומים, הם כואבים מאוד, ואנחנו נרתמים לטפל בהם, לסלק אותם, לרומם את ישראל מכל המומים האלה. ואנחנו יודעים שזה רק תמים חיצוניים, שלא פוגעים הגיעו זה בקדושת נשמתם. ולכן אנחנו תמיד מחוברים בכלל ישראל. עכשיו, באותם הפלגים ששפעות החיים, המעשים והיהודיים האלו, זאת אומרת, גם על לימוד הלכה, לימוד הרזים, זורמות ביחד, במרוץ, עזיז ואדיר, ככה זה צריך להיות, בסינתזה מופלאה, שם רז החיים לישראל גנוז. זה סוד קיומו של עם ישראל. המסוגלות להוריד אידיאלים הכי הכי נשגבים לשדה המעשה. לשנות את פני תבל על פי אותם אידיאלים. שם סוד האמונה. אמונה זה סדר זרעים. שמאמין, זורע. מאמין, חיי עולמים. זה לא רק תפיסות. הבנות, אמונה. אמונה, מלשון אומנות. יש לך רעיון, השראה, לאור את ההשראה, אתה יוצר, זה יצירה אומנותית. מצוותך, אמונה. מצווה זה אמונה. קדושה אדירה, שאיפות הציליות מאוד, שמתגלמות במשהו ממשי. זאת האמונה הישראלית. שם סוד אמונה והביטחה עליון המונח. ומשם ישראל עושה חי לנצח את כל אויביו. זה סוד קיומו, זה סוד נצחיותו של ישראל. שאף אחד לא מצליח להשמיד אותו. משם ישראל עושה חי לנצח כל אויביו ולקום לחיים חדשים בצמיחת קרן ישוע. את האמונה האדירה הזו, התשוקה להיטיב לכל, הניצחון על כל רע, היא ממלאת אותו. תעצומות נפש. לקום ולהקים את אומתו מחדש, מדינתו, ולעקוף את כולם. הגבורה הלאומית, דקדוקי מצוות, זאת לזה עם ישראל יגיע. זה מתחיל בגבורה הלאומית, כפי שהוא כותב, מאורות התשובה, פרק ד', שהתשובה תופיע קודם כל, תשובה על כבוד השם, שזה הכוונה כבוד האומה הישראלית, כפי שאנחנו יודעים, חילול השם זה השפלת כבודם של ישראל, קידוש השם, רוממות קרנם של ישראל. אז התשוקה לרוממות קרנם של ישראל זה תשובה על כבוד השם. בראשית הדרך היא נוטה לדחות את האורות הקטנים, כי הם לא רואים בזה אור, אבל היא לא תפסיק את מהלכה עד שהיא תופיע בסופו של חשבון גם בפרטי הפרטים של ההלכה. זה מתחיל בגבורה לאומית, אבל סוף התהליך דקדוקי מצוות. ולא דקדוקי מצוות כפי שהיינו בגלות, מפחד, עונש. זה דקדוקי מצוות בהשתלהבות של אהבה מקורית. הערצתה של האומה וכבודה. חיוב ניצחונה וביטחון רוממותה להיות עליון על כל גוי ארץ. זה הדחף המתמיד שגורם לתקומה הלאומית שלנו, לגבורה הלאומית שלנו ולחזרה למצוות שלנו, כדי להיות עליון על כל גוי ארץ. מה זה עליון? לא עליון במובן של התנסות כדי לדרוך בזעם על עמים אחרים חלילה, אלא במובן של עליונות אמיתית. כמו שקשוחו, הוא עליון. לך השם הגדולה.
ומה השם עושה? מחיי את אולם. והוא צ'פע רוח ודקה. הוא עם הנמוכים. בגלל שהוא הכי עליון, אז הוא יורד. במקום גדלותו, שם אתה מוצא את עמוותנותו. ככה עם ישראל. זאת העליונות של עם ישראל. רוממות להיות עליון כל גוי הארץ, במובן של עליונות אמיתית, מוסרית, רוחנית, אידיאלית, הדורה, מילת יופי, ובריאה, רבויה סובה של שלום, לא עליונות של מלחמות, כמו הגזע ההרי, שחשב את עצמו עליון, אנחנו צריך להשמיד את כל שאר הגזעים. רבויה סובה של שלום, של ברכת החיים, ולא של הריסת החיים, קדושת החיים, ושיפת היצירה והבניין. זאת ההפך הגמור מכל העם שתפסת את המחשבה הזו של עליונות, הוא רק זרה הרס וחורבן ומוות מסביבו. אצלנו זה חיים, ברכה, שיפת יצירה והבניין, וכל מה שעובר תחת ידינו, עופר בדיוק להפך, ממדבר של מוות, לגן עדן, צומח ופורח, ומטיבים עם הזר, ומטיבים עם התושבים בו, ויצא בדיוק להפך. מקבלים גן עדן בידיים, הופכים להיות לשדה מחבלים, קינים של מחבלים, של רשע, כלפי ישראל, כלפי עצמם, בינה לבין עצמם. כל אלה כטל יזלו. כל זה יגיע, אומר, זה יזול. מתי? בהחשפת המבוע של המחשבה הישראלית המורשתית. אנחנו צריכים לעשות את זה. לחשוף את המבוע של המחשבה הישראלית המורשתית. לגלות רזי תורה. ללמד רזי תורה, כמובן, בצורה מובנת, הבונה את החיים, המדריכה את החיים, המהירה את החיים. לא עושה אנשים מזויים שהם חיים באשליה שהם מבינים רזי תורה ולמעשה לא מבינים כלום. רזי תורה מוסברים כפי שהוא מגיש לנו אותם פה בצורה פשוטה, בריאה, בונה את החיים. כל אלה כתל יזלו בהחשפת המבוע של המחשבה הישראלית המורשתית, מסורתה של חוכמת ישראל המותאמה למסורתה האמונית הגלויה ביסודי אמונה ותורת המעשה. זאת המסורת שיש לנו. יש מסורת של תורת הנגלה, זה הגמרא, ויש מסורת של הנבואה, זה הזוהר, יד ביד, שניהם יחד. גם הגמרא, המדרשים זה הפנימיות, כל הגטות זה הפנימיות, זה בלול, בלול בבלול, והכל. כל הכישרונות העולמיים אשר נספגו בישראל. את עם ישראל הסתובב בין העמים והוא ספג לתוכו הרבה כישרונות. חוזרים עכשיו הביתה, חוזר יהודי מאמריקה, הוא אמריקאי לכל דבר. חוזר יהודי איטלקי, הוא איטלקי לכל דבר. הוא מביא יחד איתו פה את כל תרבות איטליה, וכל תרבות אמריקה, וכל תרבות צרפת, וכל תרבות אסיה, וכל תרבות מרוקו, וכל תרבות טוניסיה, וכל מדינת העולם. עם כל הכישרונות של כל עם ועם. וכל זה מגויס לתקומת ישראל. כל הכישרונות העולמיים, כלומר של העולם הזה, אשר נספגו בישראל, וכל התעוררות של חיים, מסיבת כל צרה ומדחיפה, כל קו הורה. זאת אומרת, מה שגורם לנו לחיות, לפעמים זה בגלל המן, לפעמים זה בגלל מרדכי. לפעמים כי חייבים לחיות, אחרת יהרגו אותנו, אז זה נותן דחף לחיות. ולפעמים בגלל שאנחנו מתלהבים, איזה רעיון אדיר. הכל יתקשר ביחד. הכל יגויס. ולא יידח ממנו נידח. את הכל אנחנו ניקח. הכל יתקשר ביחד. להוליד כוחות חדשים ומחוזקים, וזה עמיד על הרגליים, אומה מפוארת, מלאת עוז, מלאת חוכמה, רק עם חכם וגדול, הגוי הגדול הזה. העלולים, לשון הרב עלולים, הכוונה עשויים. היום בעברית מודרנית יש הבחנה בין עלולים לעשויים. עלולים אומרים לדברים רעים, עשויים לדברים טובים.
בלשון יותר עתיקה של העברית, עלולים בלשון עילה, מה שגיד נגרם. כן, סיבה מסובב. אז לא הייתה הבחנה הזו בתקופתו, אז זה לא, לא לטעות. זה לא דבר רע לחדש את זילון, זה לא מצוין. עלולים, זאת אומרת, עשויים לגרום ל... עלולים לחדש את זיוון, את כל הכישרונות האלו בחוברת אחת, בסוף יקומו לתחייה מה שהיה בנו לפני הפיזור. בכל עת, בכל תקופה, בכל מהלך חיים שהתפרץ בעולם. אז יש המון נטיות, המון נטיות, גרעינים, זרעים, דברים חיוביים שלנו שהיו רדומים על יותר רגיעה ארוכה של הגלות, עכשיו מתחיל להתעורר. נטיות שספגנו לתוכנו מאומת העולם, המון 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 דברים טובים שצריך להשקות. אם אנחנו נשקה, הכל יצמח. איך משקים? אין מים לתורה, ובמיוחד תורה פנימית, תורת הרזים. ככל שנשקה את כלל ישראל בתורה הפנימית, יצמחו פה כישכונות אדירים. וזה מה שיהפוך אותנו למעצמה הראשונה בעולם. בכל התחום, גם מעצמת המוסר, מעצמת הטוב, מעצמת הצדק, מעצמת הקודש, אבל גם מעצמת הטכנולוגיה, הפיתוח, מחקר, תעשייה וכו'. הרטבת כל אלה הנטיות המסתעפות תמיד, בוא תבוא. לא אולי, אנחנו מקווים, מתפללים, בוודאות מוחלטת, אומר הרב. תהליך התחיל, ביבו, צריך להמשיך להשקות. וזה התפקיד הגדול שהרב קוק לקח על עצמו. להשקות את התחייה. לגלות את הנשמה. לזרוק את הנשמה בגדיעה הזאת. להזריק את הנשמה. הרב קוק, ותמידיו, ותמידי תמידיו. עסוקים בזה כל הזמן. להשקות. להרטיב. הרטבת כל אלה הנטיות המסתעפות תמיד. בוא תבוא על ידי אותם לימודי השם. מי יכול להרטיב? לימודי השם. תלמידי חכמים, בני ישיבות, שיושבים בעולה של תורה, לומדים תורה, מתגלבים לאורה של תורה, ואחר כך הולכים להשקות את כלל ישראל. כל אחד בתחומו. לאו דווקא שכולם יהיו רבנים בפרופסיה שלהם, זאת אומרת, בעיסוק. אבל יהיו תלמידי חכמים בישיבותם, ולא משנה במה יעסקו, הם יכתיבו את הסביבה שלהם כל הזמן. והרטבת כל אלה הנטיות המסתעפות תמיד בו תבוא על ידי אותם לימודי השם, העומדים בבית השם, האמונים על רוח האומה בכל צביונה. את הנאמנים לתורת השם, הצביון המיוחד של ישראל. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להצליח את התחייה הלאומית שלנו, לרומם אותה, לחזק אותה, צריך לעבוד בתורה. להעמיד תלמידי חכמים, גדולים, עצומים, קדושים, צדיקים, שיחזקו את התחייה הלאומית. תלמידי חכמים, המאמינים בקדוש ברוך הוא בגאולתו, כמובן. עומדים בבית השם, האמונים על רוח האומה בכל צביונה, חכמי חידות, חכמי רזים, ורבי תושייה, אנשים מעשיים גם, צריך. כל אחד, לפי כישרונותיו, לפי נטיותיו, צריך כל מיני. יש חכמי חידות, יש רבי תושייה, ויש כאלו שהם גם זה וגם זה. זה יחידי יחידים, הם גם חכמי חידות, זאת ראשה מגיע עד השמיים, והם מאוד מאוד ארציים, מאוד מבינים במהלכים של העולם הזה. חכמי חידות ורבי תושייה, היודעים להתרומם בהכללה רבה, על כל ההסתעפות הרוחנית והמעשית האדירה, שתביא עמה ישועת עולמים. טוב, עכשיו בוא נקרא את הדף הזה, כדי להבהיר מה שאמר בהתחלה, מקור החופש הישראלי. אז נתחיל על הסדר, כן. ברור? כן. נראה את זה בדיוק קצת. כן. כל הפסקה זה... לא יודע, אידאל גדול כל ה... זה מה? אני אומר, אידאל גדול, לראות את כל המציאות, כל האידאלים הגדולים, ההלכה,
אז אפשר לנגח את הפרה. זה למנוע נזקים בחברה. מה זה להבין סוגיה ונזיקים? זה לא רק לדעת לסכם את זה בטבלאות ולדקלם את זה בעל פה. זה הבנה כמותית. זה גם הבנה איכותית של הסוגיה. זאת אומרת, מה ישפיע עליך? האם אתה שונא נזקים? האם נזקים בחברה מדירים שינה ממך? האם אתה מוכן להיות מהפרן ולפעול להפסקת הנזקים בעולם? אם הפכת להיות כזה, הבנת את הסוגיה. אם לא, אתה סתם. אתה סתם מחשב. יש היום כל מיני מאגרי מידע, עוד אחד זה אתה. פחות טוב מן הסתם, כי מאגרי מידע, אתה עושה חיפוש, מיד אתה מוצא. אז אתה יכול לחשוב שכל המגמה שלך להיות בישיבה, זה ללמוד הרבה טקסטים בעל פה, ולזכור כל טקסט איפה הוא כתוב, וזה עמוד, וזה צד של העמוד. אני לא מזלזל בזה, זה גם חשוב. אבל זה לא עיקר. זה הצד הכמותי שבלימוד. הצד האיכותי, זה המהפכה האישיותית. שהתורה הפכה אותך לאידיאליסט. אתה מאוח וטוב. השור שנגח את הפרה, זה לסדר את החיים, לא לדבר גבוה גבוה על צדק. תכלס, איך מסדרים? אדם דפק מכונית של השכן. מי צריך לשלם? כמה צריך לשלם? האם צריך עדים? האם צריך זה? וכו' וכו'. אבל כל זה למה? לטעת בך שנאת הנזקים. אהבת הטוב. וזה הסדר הקדוש ביותר. סדר נזיקים. כי זה מלכות השם. אנחנו רוצים להמליך את השם. מה זה מלכות? מנהלת את החברה. שהחברה תהיה מנוהלת על פי רצון השם. זה מגמת כל המגמות. קודשים זה נחמד. מטהרה זה נחמד. הכי קודש, נזיקים. זה כמו שאנחנו מדברים פה. זה ליבן של ישראל. להוריד את האידאל הגדול ביותר לחיי המעשה. ואיפה חיי המעשה? לא חיי המעשה של אדם הפרטי. זה גם הגויים יודעים לעשות. בחברה. קדושת הכלל. תודה. יש כאלו עושים את זה. אומרים, בגלל שזה פה כוח השור שבעולם העליון, לכן הנזק הוא צריך להיות כפול. זה קשקוש. ככה לא פוסקים. פוסקים על פי לימוד הנגלה. זאת יכול להיות שיש לך אובנתא דליבה, מה שנקרא, תחושה, אינטואיציה פנימית, שהדין צריך להיות ככה. כל הכבוד לאינטואיציה, תוכיח את זה בגמרות. תביא לי מקורות, נגלים. ואז אני אכבד את האינטואיציה שלך. לא רק יכול להיות, צריך להיות, אפילו הייתי אומר. קודם כל, ליבי נוטה לזה. למה ליבך נוטה לזה? כי אתה כל כך מלא אידיאל אלוקי. כל כך בהירה לך הדרך, לאן צריך להביא את עם ישראל. אבל לא יכול להיות. הדרך הזו היא הולכת בניגוד מוחלט. למטרת העל. הדרך הזו היא הרבה יותר נראית לי. ובנות הדליבה. כן, אבל זה אינטואיציה. עכשיו תוכיח במקורות הנגלים, הפישה קלויטריה המקובלת בלימוד הגמרא, למה הדעה שלך היא יותר סבירה מהדעה של המתנגד. ואז נקבל. ואז יהיה פסק הלכה אמיתי. מה? למה זה לא בפשט? מה הכוונה? פוסקים בדעת הארי, לא פוסקים כאילו מה ש... כאילו, נגיד, כמו שובן נאות. השאלה אם זה בניגוד או בנוסף. זה כל העניין. יש גם בניגוד, יש גם בנוסף. לא. תביא לי דוגמאות, אני לא יודע מה אתה מדבר. לא יכול להיות בניגוד. מה? ממש, מספטיים. אבי אומר לא למדמד. לא למדמד. לא להשמיע לאוזנו, הוא אומר. לא להשמיע לאוזנו. והוא אומר כן להשמיע לאוזנו או חיתוך שפתיים. הוא אומר להגות את צורת האותיות בלי להשמיע אותם לאוזניים. נכון. ככה. הוא אומר שכן צריך. להשמיע? לא יודע. לא יודע לענות. לא רק זה, יש הרבה דברים כאילו, בעיקר בפרוצפילה. אני ראיתי פעם דוגמה ש...
של אי-הבנה כזו בסידור המיטה, בין מזרח למערב או בין צפון לדרום. אומר הגר"א, אין מחלוקת. יכול להיות, זה אומר ממזרח למערב, זה אומר מצפון לדרום. אין מחלוקת. אם אתה רואה מחלוקת, לא הבנת או זה או זה או שניהם. וזה מזרח לדרום, האם הראש שלך והרגל שלך הוא מזרח לדרום, או הידיים שלך, תימנה ומה. זה היה פשט, איך הוא מסביר. טוב, כשאנחנו נהיה במדרגות של הגרר, אני יכול להבין את זה. אנחנו פה מדברים על העקרונות. בעיקרון לא יכול להיות מחלוקת, כי זה לא דן באותם תחומים. כמו שלא יכול להיות מחלוקת בין חשמל לפסיכולוגיה. אין מחלוקת. זה לא דן באותם תחומים. כנ"ל לא יכולה להיות מחלוקת בעיקרון בין רפואת הגוף לבין פסיכולוגיה. ואם יש, ואנחנו רואים שלפעמים יש, או שהרופא לא מבין טוב את הרפואה, או שהפסיכולוג מקשקש. כעיקרון, זה רבדים שונים של אותה מציאות. זה רובד יותר פנימי, הפסיכולוגיה, בהנחה שיש דבר כזה אמיתי, פסיכולוגיה, יש. ודאי כל התיאוריות הן אמיתיות, אבל כעיקרון בדרך שיש מדע, פסיכולוגיה. וזה דן בתופעות של הבעיות הפסיכולוגיות בשפת הגוף. אבל לא יכול להיות מחלוקת. כנ"ל בין הנחה לפנימיות. כשאנחנו מדברים על פנימיות פה, מדברים על חזון בעיקר. לא מה שנגזר מהחזון לפעמים בדרכות מעשיות, כפי שאתה תמצא בבן איש חי וכולי וכולי. מדברים על החזון. זאת אומרת, בתורת הרב, למשל, שהיא עוסקת בפנימיות, היא כל-כולה פנימיות, לא כתוב פה אם צריך לשים תפילין לרבנותם או לא, פה באורות. זה לא נושא נידון. זה לא נושא נידון. נושא נידון העיקרי בתורת הרזים זה המגמות הכלליות. כשאתה קורא זוהר, אנחנו לא מבינים כלום, אבל יש תרגום לפעמים עברית, אתה פחות או יותר קולט את הרעיון הכללי. מדבר על חזון. אין לך דף אחד בלי משיח, בלי גאולה. מדבר על החזון. ולא דרכות מעשיות אופרטיביות. וזה התכוונתי. אני אמר שזה רזים, זה לא רזים, זה הוא התבלבל, הוא חשב שפוסקים הלכה על פי השמיים. לא, השמיים זה כאילו, כי בכל זה דבר השם שרוצה, לא, כשמשה רבנו על המרום, הקדוש ברוך הוא אמר לו, יש אומרים ויש אומרים. מה יש אומרים? ומה הלכה? אתה שואל אותי, תרד למטה, תשאל מה הלכה. כי מה זה יש אומרים ויש אומרים? זה צורות הסתכלות שונות על אותה מציאות. אם אני שואל אותך, מה זה הקוס הזה? אתה רואה את הפן הזה, ואני רואה את הפן הזה, והוא את הפן הזה, והוא את הפן הזה. רואים דברים שונים של אותה מציאות. אין לנו מה לערב אותה בכלל. אין לנו מה לערב אותה. כי ההלכה היא בעולם הזה. היא ביחס להסתכלות שלנו בעולם הזה. כלומר, אם אני שואל אותך, מה זה ברזל? זה מוצק? זה נוזלי או זה גז? נתנה. תלוי בנסיבות. אם קר, מוצק, חם מאוד. נוזלי, חם מאוד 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 מאוד, גז. כן, הבנתי. אז אלו ואלו ואלו דברי אלוהים חיים. אבל אני שואל שאלה הלכתית עכשיו, כי אני רוצה לדעת, כי הערב אני מתפרנס בתור מלצר. אני רוצה לדעת אם אני יכול לשים את הכוסות על המגש או שזה ייפול. הלכה למעשה אני רוצה לדעת. זה כבר שאלה אחרת לחלוטין. חשבתי ששאלת שאלה תיאורטית מה זה. תיאורטית, הכל נכון. הלכה למעשה, על פי רוב. אומר על פי רוב. אם הרוב מסתכל ככה על הכוס, כנראה שהמציאות העכשווית
היא כזו. הרוב אומר ברזל, זה מוצק. כנראה שלא חם כל כך, לכן זה מוצק. יש מישהו חם בזג, אומר לא, זה גז, אבל הוא יוצא דופן, דעת יחיד. הוא לא חי את המציאות, דעתו לא מעורבת עם הבריאות. הלכה כבית הלל, למה? כי דעתו מעורבת עם הבריאות. הוא חש, חשה ליבה של האומה. איך המציאות עכשיו היא נקלטת בעולם. לכן הלכה היא כזאת. המציאות תשתנה, אנשים ישתנו, הלכה תהיה אחרת. זה אותה אמת, בנסיבות שונות. אתה יודע? אלו הן המחלוקות. בוודאי. הגבול בין זה לבין הרפורמה הוא דק מאוד. אז מאיפה נולדה הרפורמה אם לא היה לה יסוד אמיתי? בגלל שיש יסוד של אמת, שצריך להיות גאוני עולם אדירים וקדושים עליונים מאוד. מצד אחד נאמנות אדירה לדבר השם, מצד שני להיות מפוקח, לראות מה קורה. אתה לא יכול להתהלך עם ראש בקיר או ראש בתוך האדמה ולא לראות מה משתנה ולהמשיך באותן התנהגויות. כי המציאות משתנה. זה ברור. זה משתנה קודם כל בדרכות הרוחניות כלפי האומה. משתנה במניין האישיות של הדור, איך בונים אותו. האם צריך עכשיו בהפחדות וכו' וכו', כפי שהיה או לא. ברוממות. כשאדם הוא שפל, שישיף אותך כשפלות מאוד. זה לא מדבר אליו אידיאלים. אז איך אני אציל אותו מסכן? בהפחדות של גיהינום. אמנם זאת קטסטרופה לדבר בסגנון כזה, אבל זה הרע במיעוטו, כי בלי זה הוא ירד לטמיון, אבל אדם. הוא יהיה חיית טרף. הוא יהיה אדם מזוהם בעריות. אז אין לי דרך אחרת מאשר רצועה בישה להפחיד אותו עם הגיהינום. וככה איכשהו אני מחזיק אותו לרגליים, בן אדם. אבל כשיש לי עסק עם דור נשגב, עם שאיפות הצידיות, נשגבות, שייך לדבר גיהינום. גם אני לא דבר אליו, גם הוא מפחד מגיהינום, לא מפחד מכלום. מלא עוז וגבורה, אסטרטגיה חינוכית אחרת, לרומם, להלהיב, לאידאלים גדולים מאוד. נו, שינוי. מה רב קוק שינה? הוא לא שינה. אלו ואלו ואלו דברי אלוקים חיים לפי הנסיבות. אותו רב קוק, או מי שלומד תורת רב קוק, או תלמידי רב קוק, תלמידי תלמידיו של הרב קוק, לא משנה, יפגשו ספציפית אדם שהוא שקוע בתאוות שפלות מאוד, והוא גס והוא פרימיטיבי וכו', ידברו איתו בסגנון של יראת העונש ובהפחדות נוראיות להצלתו. אין מה לעשות, מסכן, אני לא מבין סגנון אחר. אז אני אפחיד אותו, מה שאני לעשות? העיקר להציל אותו. ילד קטן, עכשיו, הוא טיפש, לא מבין כלום. הוא דחף את האצבעות בחשמל. מה, זה הזמן עכשיו לספר לו על להקים שכינתה מאפרה? אתה מכניס לו שתי סתירות, לשלף לו את היד, כי צריך להציל לו את החיים. אחר כך, כשהוא יגדל, לספר לו מה זה להקים שכינתה מאפרה. עכשיו צריך להציל לו את החיים. אז כנ"ל, אדם הזה, הוא ייפול לסמים ולרצח ולזנות וכו'. אין לי ברירה, צריך למשות אותו מהמאומה שנמצא בה. כל דרך היא מותרת. גם רצועה בישה של הפחדות. אבל צריך לדעת. אז רואים דוח, לפני 70 שנה, לפני 100 שנה, פוחתים פה בארץ ישראל, דוח, פתאום מבזה את התורה, מבזה את הקודשים, ונלחם מלחמה סיסטמטית נגד כל קודש. רבנים מסוימים, תרוטי עין, עם קטרקט, לא רואים טוב את המציאות. וזה דור שפל. צריך לצעוק עליו. הרב קוק, מלא בהירות, שעסק ברזי תורה, דור נשגב. דור אדיר, כפי שלא היה אי פעם. ולכן הוא בועד בקודש. כי הקודש נראה קטן בעיניו. הוא לא רואה את האור שהוא שואף אליו, במעשים הפעוטים, אלו של לולב, תפילין, כשרות, מעות שאלו שאוחזים בזה, הם בזים לתחייה הלאומית. זה קט של אנשים פרימיטיביים, לא מבינים שצריך לעשות משהו, להציל את האומה, להחיות את האומה מחדש.
הם עסוקים עם הלולבים ומתפילים עם כל השטויות שלהם. מה זה הקשקושים האלה? בועטים בכל. דווקא השאיפה העליונה שלו גורמת את ביזיון הקודשים. אז האסטרטגיה החינוכית חדשונה החלוטין, מה זה עזור שתצעק עליו? ממנו הוא לא שם עליך. נרומם אותו. בוא נראה לו שכל השאיפות החילון שהוא מחפש, הן נמסעות בתורה. אז הוא יתחבר על התורה. אז עכשיו נחשוף מפנימיות התורה. אין לנו ברירה. זאת אותה סיבה שגרמה לנו להעלים את פנימיות התורה, כי זה היה בטרם עת. זה היה מבלבל אותם ואנחנו לא היה מבין על המדובך. אותה סיבה מחייבת אותנו היום לגלות את רזי התורה, כי זה בדיוק מה שהוא רוצה. זה בדיוק מה שהוא חי. הוא עסוק עכשיו בלהקשים את האידיאלים שהיו כמוסים וגנוזים בתורת הרזים. נו, אז זה כבר לא תורת הרזים. זה תורת הנגלה עבורו. אסטרטגיה שונה לחלוטין. אז זה ודאי שהתורה, זה תלמידי חכמים, צריך להתהלך עם יד על הדופק, ולהרגיש איפה הדור נמצא. ובהתאם לכך, לדלות עוד רובד יותר פנימי, יותר פנימי, יותר פנימי של התורה. טוב, אז בואו נלמד פה קצת. הרבה זמן, 5 דקות, נראה מה שנספיק. הוא עוד דיבר על החופש הישראלי, נכון? אתם זוכרים? בהתחלה. אז נתחיל בפסקה באורות הקודש למטה. השפע הרזי בכנסת ישראל. ההיגיון הרזי. מה זה ההיגיון הרזי? מה זה לימוד תורת הרזים? מי שחושבים, שללכת לספרייה, לפתוח ספרי אריזל, ולהתחיל לקרוא. זהו, אז אני מקובל עכשיו, כי אני לומד כאריזל, יודע לסכם, יודע לדקלם, אני יכול להגיש דוקטורט בכתבי אריזל, אני מקובל. קשקוש. תסתכלו מה זה תורת הרזים. ההיגיון הרזי הוא החופש הישראלי. כלומר, הנשמה הישראלית, ביותה בתור נשמה יחידה, יונקת מתעל החיים של כנסת ישראל. אין לה חיים משלה עצמה. היא רק הקרבה של כנסת ישראל. חושבת ומציירת על פי טבעה, ועל פי כל אותם הגורמים שגרמו לה לחשוב על דבר כל אותם המאורעות הגדולים המיוחדים לישראל ותולדתו. אגב, זה גם מוזכר בכוזרי הדבר הזה, שמדי פעם אדם צריך לעלות בזיכרונו כל האירועים הגדולים של האומה. לדמיין. מעמד הר סיני, קריעת ים סוף, מלחמות וכו'. זה עוזר לזה. כל אותם המאורעות הגדולים המיוחדים לישראל ותולדתו על פי אותו היחס האלוהי, זאת הדבקות בשם, העליון, המובלט, אשר מופה באומה הנפלאה הזו. כשהחופש עולה עד לעברו, פסגו, בכוונה, כשאין הנשמה סובלת משום מותה ועול של כל דעה מוסכמת שיוצאת שלא ממקור ישראל, זאת אומרת, הכלל וכלל לא מושפע מתרבות אומות העולם. שום דבר. זה לא קיים היום. כולנו מושפעים מהתרבות האירופאית או האסלאמית. חלק מאיתנו, הרוב האירופאית. אבל נגיד שהצלחת לחשוף את מבוע נשמתך מתוך עיסוק רב ותורה, מתוך דבקות בשם, מתוך קיום מצוות, עד כדי שאתה בכלל לא מושפע מתרבות זרה. כשהחופש עולה עד למרום פסגתו, כשאין הנשמה סובלת משום מותה, ועול של כל דעה מוסכמת שיוצאת שלא ממקור ישראל, אז ורק אז, כמו כל מקום לשון הרב קוק, כשאומר אז, הכוונה רק אז, זה אקסקלוזיבי, אי אפשר בלי זה, אין קיצורי דרך. אז הרעיונות ההולכים ונוצרים על פי קדושה התאורה זו, הם רזי תורה. אז כל מה שאתה חושב זה רזי תורה. כל מה שאתה אומר זה רזי תורה, אם אתה טיפוס כזה. בין כשם נאמרים באותה השפה ואותו הסגנון שבעלי הרזים רגילים להשתמש בה, כלומר אתה מדבר בסגנון קבלי של תפארת שבנצח ועוד שבנצח, משהו כזה. בין כשם נאמרים בסגנון אחר. סתם בשפה פשוטה, עברית, מודרנית. ובצורה ספרותית אחרת. זה השפע של רוח הקודש, הולך וזורם מרוח ישראל בהם. זה כנסת ישראל מדברת מתוך גרונך.
וכנסת ישראל היא בעצמה קבלה למשה מסיני. כשאומרים קבלה למשה מסיני, זה לאו דווקא שזה עבר במסורת ממשה רבנו, ומשה מסר דיושר, ושאר לסכנים, סכנבים, סכנבים, וזה עבר עד אליי. אלא מהי? כמו שמשה רבנו קיבל מסיני, ולא בסיני. זה לא בא לתאר אתר גיאוגרפי איפה הוא קיבל את התורה, אלא קיבל את התורה מגילוי אלוקי שנקרא סיני. גם אתה יכול לקבל אותו מקום. אתה מואר באותו מקום, לאור אותה הערה אלוקית, אתה אומר דברים, מה שאתה אומר זה קבלה למשה מסיני. בסדר? יש פה כוזרי? מה זה? זה לא כוזרי? איזה תרגום יש פה? אבן תיבון? אז טוב, אני אראה לכם את הטעות. אם יש אבן תיבון זה טוב. יש טעות חמורה מאוד בתרגום הזה. מה הבאת? אבן תיבון? לא. אז אתה אחר כך תסתכלו. יש פה, במאמר הראשון, למדתם בכלל כוזרי או שאני סתם דבר סיבה? אה, בטח? לא, ראשי. למדתם משנה לפני שכן ארוך, יופי. שהוא מסביר לו על האמונה וכו'. יש פסקה מאוד חשובה, זה פסקה קפה. כשהוא סיפר לו על יציאת מצרים, הוא אומר, אני מקשקש על יציאת מצרים, הייתי צריך לספר לי על בריאת העולם וכו'. הוא אומר, אני מספר מה שחוויתי, בריאת העולם לא הייתי שם. אז ראשונה, אז הוא אומר לו ככה, הוא מעין זה שבטיח על קשר של תניאתה. ובדומה לזה אמר משה בפתח דברה ודברו אל פרו. כשמשה פונה אל פרו, לראשונה, הוא לא אומר, אני שליח של אלוהים שברא את העולם. לא. אלוהי עברים שלכן יהיה לך. רצינו לומר, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, כי היה דבר האבות מפורסם אז באומות, ונודע כי העניין האלוהי התחבר עמם, והשגיח עליהם ועשה להם נפלאות. ולכן לא אמר לו משה לפרעה, אלוהי השמיים והארץ שלכן יהיה לך, ולא בורי בורכה שלכן יהיה לך. וכן פתח האלוה בדברו את כל הדת בין ישראל. איך הוא אומר להם? אנוכי אשר אלוקיך, אשר בראתי שמיים וארץ, לא? אשר הוצאתי לך מארץ מצרים. זאת נקודת המפגש, זאת החוויה. זה אתם ראיתם. זה חוויתם. אנוכי אשר אלוקיך, אשר הוצאתי לך מארץ מצרים. ולא אמר, אני בורא העולם ובורא אחר. וכן פתחתי אני בהשיבי לך, שר הכוזרים. כאשר שאלתן לי למונתי בעודי או אותך, מהו הדבר המחייב אותי ומחייב את כל עם ישראל, דבר שנתברר לבן ישראל בראשונה, על פי ראות עיניים, עד כאן התרגום טוב, ופה מתחיל הזיוף. ואחרי כן, נמסר לאיש מפי איש בקבלה, הדומה למראה עיניים. זה מה שהוא מתרגם. זה לא מה שכתוב באבן תיבון. פה מה משמע? הייתה שם משהו, חוויה, באמת מפגש חווייתי אמיתי בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, ואחר כך מה? עבר, מסורת. זה לא מה שכתוב באבן תיבון. תלכו לעיין מהר מאוד בבית מדרש אחר כך. כתוב, הקבלה המתמשכת. אז הוא לא שם לב, הוא תרגם, בקבלה לאיש מפי איש. מה זה הקבלה המתמשכת? כמו שאז הייתה קבלה, גם היום יש קבלה. זה ממשיך. כמו שמשה רבנו קיבל מסיני, גם אני מקבל מסיני. אותה קבלה מתמשכת. התופעה הזו של הקבלה היא ממשיכה להיות. משה רבנו מאיפה הוא קיבל? לא מאבא שלו. ריבון כל העולמים. גם אני. קבלה במקור המתמשכת לדורות עולם. אני מעביר לך תכנים שיעזרו לך לקבל במקור. אני מלמד אותך מוזיקות, תלמד לנגן את זה, של בטהובן, של זה, של מוצרט, עד שאתה תהיה מלחין. ואז אתה מוזיקאי באמת. לפני זה אתה טוקי. אז אתה לומד טקסטים. שנאמרו כתוצאה מרוח הקודש,
עד שהרוח הקודש שלך יתחיל לדובב אותך. ואז אתה באמת מאמין. זה בדיוק מה שאומר פה. רוח הקודש הולך וזורם ורוח ישראל בהם. וכנסת ישראל היא בעצמה קבלה למשה מסיני. בסדר? זה זיוף הדבר הזה. הוא לא קלט את זה. חוץ מזה, התרגום פה יותר קל. כי שמה זה צריך לשבור את השיניים, זה עברית עתיקה. אז אפשר ללמד בספר הזה, וראוי גם, כי זה יותר קל. חוץ מהמשפט הזה, צריך לקחת מבנתי פה. עכשיו. כן. מה? לא קיבלנו תורה בסיני. זה לא... מי סיני? כן, לא מדברים על הר סיני גיאוגרפית. יש גילוי אלוקי שנקרא סיני, והוא נותן את התורה. בסדר? אני אקרא למעלה מה שהוא אמר לפני זה, שזה גורם אהבה לאומה. תסתכלו. בשעה שרוח הקודש, זה כתוב באורות התורה, בשעה שרוח הקודש הנובע מכנסת ישראל, כי אין רוח הקודש אחר, רק מתוך קישורך לכנסת ישראל, אתה מואר מרוח הקודש. בשעה שרוח הקודש הנובע מכנסת ישראל שורה על האדם, רואה הוא בעיניו, לא שהוא קרא בספרים, הוא רואה ממש מול העיניים, רואה הוא בעיניו איך שכל תורה שבעל פה כולה לכל פרטיה היא הסתעפות שורש רוחה הקדוש של האומה. התורה זה ביטוי נשמת ישראל במילים, באותו אור. ולכן אפשר או לעסוק בפירה ורביה או לעסוק בתורה, היינו אח. וזה נפסק להלכה בהלכות תלמוד תורה לרמב״ם. מי שחשקה נפשו כמו בן עזאי, פטור מפירה ורביה. איך אפשר לפתור? כי אתה עושה אותו דבר בתורה. טוב, אל תשלו את עצמכם, אף אחד לא בוא בן עזאי. תתחתנו ונבוא לחכות בחתונות שלכם. אבל כעיקרון זה אפשרי. וכולם יחד, הפרטים, ופרטי הפרטים, מציגים הם במלוא החיים והאורה את נשמתה בכל מלוא קומתה. מתוך האהבה הגדולה שמתגלה בנשמה לאומה כולה, בכל סגולת נשמתה, מתפשטת אהבה תאורה תמידית עליונה על כל תורה שבעל פה. זאת אומרת, זה הכיוון. מתוך אהבה בוערת כלפי כנסת ישראל, מגיעים לאהבת התורה. בהבינינו שהתורה היא חשיפת האור הגנוז בתוך עם ישראל. וישראל קודמים לתורה. שני דברים אני אוהבם, הוא אומר לאליהו נביא. ואני יודע איזה מהם קודם. עונה לו אליהו נביא, בנוהג שבעולם יאמרו לך תורה, ואני אומר לך ישראל קדמו. מתוך תשוקה אדירה לטובתם של ישראל, אני הולך ללמוד תורה. ולא להפך. ואהבה מבהקת את ההכרה של הפרטים, ומחדרת את הכישרון להוציא דבר מתוך דבר, בבינת אמת, ובמינה חוזרת החיבה בקודשה העליון לתורה שבכתב, ברום תפארתה, שהם יחד מתנוצצים בגוונים נהירים, בתוך שורש נשמת האומה וענפיה. טוב, אני לא אקרא את ג', אקרא רק עכשיו מידת גילוי אליהו, וזה נסיים כי נזמן. אז דיברנו על החופש הישראלי, שזה רזי תורה. זאת אומרת, כדי להגיע לרזי תורה, אתה צריך לעבוד על עצמך, מתוך הרבה לימוד תורה, חיבור לנשמת התורה, תיקון המידות, קיום המצוות, עד שאתה מנוקה מכל השפעה זרה. אז הרב מוסיף עוד נקודה חשובה מאוד, בקופשיות ת'. אליהו יושב בכל מוצאי שבת קודש תחת עץ החיים, וכותב זכויותיהם של ישראל. על כן, ראוי לכל מי שיש שייכות של תשוקה לרזי תורה, שהיא מידת גילוי אליהו. עוד פה משחיל לנו עוד נתון פה. אם אתה מתעורר לתשוקה ללמוד רזי תורה, סימן שהתגלה אליך אליהו. לא פגשת אותו, נשמתו התמזגה איתך. וזה מה שגרם לך תשוקה לרזי תורה. באיזה דרגה?
יש כל מיני מדרגות של גילוי עליון. יש אורח שכל, אורח רצון, אורח דמיון, או מפגש, או משגש חזותי ממש. על כן ראוי, לכל מי שיש שייכות של תשוקה לרזי תורה, שהיא מידת גילוי אליהו, באיזה דרגה, אפילו אם היא רק בדרך דמיון או הרגשה, או השגת השכל האנושי, וקל וחומר היא מעלה בחסד עליון למדרגות יותר גבוהות, ממש לפגוש אותו, ללמוד איתו בחברותה. אז מה ראוי? שבכל מוצא שבת קודש יעשה גם הוא כמעשה של אליהו, ויעסוק בזכויותיהם של ישראל. אם יש בך תשוקה לרזי תורה, ואתה רוצה להצליח בזה, כל מוצא שבת קודש, תינוק כמו ליאון הנביא. קודם לפתוח את האינטרנט ולראות כל הדברים הנוראים שהיהודים עשו בארץ ישראל, תמנה את זכויותיהם של ישראל. לא באופן כללי, תאורטי, כמה נשמת דאורייתא ונשמת האומה היא טובה. איך היהודים פה, שחיים פה, בתל אביב, וזה הם אנשים טובים. איזה מעשים טובים עשו השבוע. ויכיר בהכרה שכלית, לא בהתרגשות, בניתוח ברור, למה צה"ל הוא הצבא הכי מוסרי בעולם. הוא בוחן. למה משטרת ישראל היא המשטרה הכי מוסרית בעולם. למה השב"כ הוא כזה מוסרי. צריך לבחון את זה בצורה שכלית. ויכיר בהכרה שכלית, ובהשגה בהירה וברורה, את קדושת ישראל, ויקרת מעלתו. וידבק עצמו בכללות עם קדוש, עם השם וסגולת נחלתו, שאין קץ ותכלית להופעת אור קודשו של כל יחיד ויחיד שבהם, שגם הריקנים שבישראל כל העולם מושתת עליהם, ויש להתרעד רעד כמו יראת שמיים. ככה צריך לעמוד דום בפני יהודי, ברעד, חתיכת נצח כל יהודי. יש להתרעד ביראה קדושה מקדושת הנשמה האלוהית העליונה של כל נפש מישראל, ולהיות מלא שוקקות וחמדת עולמים לקדושת רוממות קרן ישראל בכלל, ולהצלחתו של כל יחיד מישראל בכל מעשי ידיו, בחומריות וברוכניות ובכל טוב. ומתוך מעמקי נשמתו ירנן ויקרא, אשריכם ישראל, אשריך ישראל, מי כמוך עם נושה בשם, אהבתיך עמי ולאומי, הבאתיך בכל ליבי ובכל נפשי, וחמדך בכל חום לב, בכל אש עצמותיי, אשתוקק לראות כבודך, יפייך והדרך, עת תרומם ותנשא, עת תגדל ביפי צביוניך, ויצאו כל סגולותיך, ונפלאות וכמוסות בך, מן הכוח אל הפועל, עת תנטע ותתאזרח בארץ צביוניך, בארץ פעריך, ויגלו לצפון ולים, לקדם ולמערב, תפארת עוזיך וגובה קרניך, וראו גויים שדקך וכל מלכים כבודך, וקור עלך שם חדש, אשר פי השם יקובנו, והתעטרת תפארת ביד השם, וצניף מלוכה בכף אלוהיך. לילה טוב.